שלום, אני ורדה בורשטיין מתל אביב, ישראל. הייתי השנה בטיול עם טוטשו וטרסה. הם ארגנו טיול שמזמן מזמן לא הייתי בטיול כל כך יפה. היינו בספרד, בצפון ספרד, והיה פשוט מהמם. אנחנו היינו במסעדות הכי טובות, במקומות הכי יפים, במקומות היסטוריים, ובעיקר בפילגרים ווי, דרך הצליינים. פשוט טיול מהמם, עם אנשים כל כך נהדרים, שזה היה טיול שגדלנו וצמחנו בו, ואני מחכה לטיול הבא. אז צ'או!